ללכת למצוא אישה ליצחק אבינו. יצחק אבינו, עולה תמימה, קדוש וטהור מרחם, אשר קידש ידיד מבטן, מברכים בברכת, בברכת המילה. רש"י שם במסכת שבת מסביר מה זה ידיד מבטן. יצחק נקרא ידיד, ידידו של הקדוש ברוך הוא, מבטן, שהוא קדש מבטן להיות נימות. יצחק אבינו זה לא, זה עולה תמימה, זה אדם שפשט צווארו על גבי המזבח בגיל 37. יש כאלה מציירים את יצחק על תמונות, מציירים אותו כאילו תינוק, לוקחים אותו לברית, ועומד שם איזה מישהו עם סכין. לא חמודי, הוא היה בן 37 שנים. אתם יודעים על איזה ניסיון מדובר? אבא שלך אומר לך, בוא, השם אמר לי, ישחט אותך. הוא אומר, בוא, אני אשחט אותך, מה תשחט אותי? מי ישמע דבר כזה? מי יקבל כזה דבר? מ-37 שנים, בוא, עוד לא התחתנתי, לא כלום, אתה תשחט אותי? לך מפה. הוא אומר לאבא שלו, אבא, תקשור אותי חזק, כי הנפש הזאת חצופה. וכשהיא תראה את הסכין, אני אשתולל, ואז אולי חס ושלום בשחיטה, אני אצא חס ושלום, זה יצא גם בשחיטה, ואני לא אהיה קורבן תמימתמים. אז תקשור אותי חזק. אתם שומעים מה שזה? קראנו שבת שעברה את פרשת העקדה, כל אחד מאיתנו צריך לקבל ויברציות בכל הגוף, לראות מה זה הקרבה. מה זה ביטול השכל? מה זה ביטול היש? השם אומר, אני עושה. נעשה ונשמע. נכפת לי, אני לא מבין. זרוק את השכל, זרוק את השכל, יש לך לפח. מי שישמע, כאילו יש לנו שכל. אין מה לזרוק. שאומרים, זרוק, נזרוק את השכל שלי, יש לך שכל בכלל. יש לך שכל? יש לנו שכל, תגידו לי יותר. אתה תלמד גמרא קצת, תתכנס קצת לתוך הראשונים, קצת לטור בית יוסף תלמד, אתה תבין כמה אין לך שכל. אתה פתאום רואה, אין לי שכל. בוא'נה, אני דפקט מדאורייתא ומדרבנן. אתה פתאום אומר, בוא'נה, אני מפגר לגמרי. אם חשבתי שיש לי שכל, רק עכשיו הבנתי שאני מטומטם. אני לא צוחק אתכם, רבותיי, תלמדו תורה, תיכנסו, תראו כמה אנחנו, אין לנו שכל. תזרוק את השכל, אין לך מה לזרוק בזה. אחד אומר, זרוק את הכסף, אין לי כסף. אין לך מה לזרוק. מה, מי שיש לו, יש לו מה לזרוק. אין לך מה לזרוק. אז מה, לזרוק בשכל? אני רוצה להגיד לכם משהו. לקדוש ברוך הוא, אף אחד לא רוצה בשבילו לזרוק את השכל. ברחוב. יש מילה אכזרית ביותר. אני לא שמעתי בחיים שלי מילה יותר אכזרית מהמילה הזאת. אתם מכירים למילה הזאת? זרום, אחי, נו. זרום. אתם יודעים מה זה המילה הזאת? מה זה זרום? זרוק את השכל, אל תחשוב, תהיה דפקט, בוא איתנו. ואם אתה שואל שאלות, אבל מה, אבל איך? איך אני אבוא? אין לי כסף. מה פתאום? זה מסוכן. גם אתה... איזה כבד. אתה לא יודע לזרום. אתה לא יודע... מה זה לזרום? מה זה המילה המטומטמת הזאת? מה זה זרום? מה, אני אמור להיות זומבי? טוב, אני בא, מה אני, עגל לשחיטה? מה הולך כאן? אסור לשאול שאלות, החבר'ה אמרו אז הולכים, לכו הביתה כולכם. מה זה, מה אני קיצון לטבח? מה אני, תנועת העדר, כולם עושים, אז גם אני עושה? אני לא עושה מה שכולם עושים, אני עושה מה שטוב לי. מה שמתאים לי, מה שראוי, מה שהשם מצווה, מה שמותר, ומה שכדאי, ומה שבריא, ומה שלא מסוכן, זה מה שאני עושה. לא, לא נעים, כל החברים הולכים, אני לא אלך? מה זה לא נעים, אתה מוכן למות בשביל זה? יש אחד חבר שלו, אומר לו, בוא תעלה על האופנוע. הוא מרכיב אותך. אתה יודע שהוא נהג כמו מטורף. שם יגידו שהוא לא, הוא יגידו שהוא לאפלף. הוא מוכן למות על קדושת שמו. אתם מבינים? הוא מוכן למות על קדושת שמו. על קדושת השם של עצמו. אם אני אגיד שאני לא עולה, אז אני לאפלף, אז אני אעלה, ואם תמות, אז על קדושת שמי, לפחות אני יצאתי גבר. גבר מת. אתה פסיכי.